שלום, תודה שחזרתם אליי. זהו, אנחנו כבר יודעים למצוא גם ערכים עצמיים וגם וקטורים עצמיים. בדרך לחישוב ערכים עצמיים נולד הפולינום האופייני. בשיעור הזה נתפנה להכיר קצת יותר לעומק את התכונות שלו. אז בואו ישר נתחיל. אז הייתה לנו מטריצה ריבועית A מסדר N על N עם איברים בשדה F, וקטור V שונה מ-0 ב-FN ווקטור עצמי של A, אם קיים סקלר, למדא ב-F, כך ש-AV שווה למדא V. למדה נקרא הערך העצמי של A המתאים לווקטור V. הפולינום האופייני של A, F למדה, הדטרמיננטה של למדה I מינוס A. ראינו את החשיבות שלו, כי למדה 1 ב-F הוא ערך עצמי של A, אם ורק אם F של למדה 1 שווה 0, כלומר אם ורק אם למדה 1 הוא שורש של הפולינום האופייני. בשיעור הזה אנחנו נתעמק ב פולינום האופייני ובתכונות שלו. אבל לפני זה, מוטיבציה כמובן. אז יש לנו מטריצה A ריבועית, האיברים שלה בשדה F, והיא מסדר N על N. בניסיון למצוא ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים של A, פתאום נולד לנו פולינום, הפולינום האופייני של A. F Fלמדה שווה לדטרמיננט של למדה I מינוס A. ראינו שמספר בשדה הוא ערך עצמי של A, אם ורק אם, F של למדא 1 שווה 0, אם ורק אם הוא שורש של הפולינום האופייני. רגע, אבל אנחנו יודעים, ראינו כבר בעבר, שיש קשר בין מקדמי פולינום לבין השורשים של הפולינום. אבל אצלנו, הפולינום זה פולינום אופייני, והשורשים הם ערכים עצמיים, ולכן, נובע שיש קשר. בין מקדמי הפולינום האופייני לבין השורשים שלו, כלומר לבין הערכים העצמיים של A. יש קשר בין הפולינום לבין הערכים העצמיים של המטריצה. רגע, אז אולי יש עוד קשרים שכדאי לבדוק אותם. אם הקשר הזה קיים, אולי קיימים עוד קשרים. סיבה טובה. להתעמק במקדמים ובכלל בפולינום האופייני. אולי למשל יש קשר בין מקדמי הפולינום לאיברי המטריצה A, ואולי המעלה של הפולינום ידועה לנו מראש. דברים מעניינים שכדאי לבדוק אותם, ובזה בדיוק אנחנו נעסוק בשיעור הזה ובכמה שיעורים הבאים. אז הנה המשפט. יש לנו A מטריצה ריבועית N על N עם איברים בשדה F. f למדה שווה הדטרמיננט של למדה i מינוס a, הפולינום האופייני שלה. ושימו לב, שיעור קודם ראינו שאפשר היה, על ידי חישובים קצת אחרת, להגיע לפולינום a, דטרמיננט של a מינוס למדה i. וראינו שאם עושים דטרמיננטה של למדה i מינוס a, או דטרמיננט של a מינוס למדה i, לא בהכרח מקבלים בדיוק את אותו פולינום. לפעמים כן ולפעמים לא. לכן, מאחר ואנחנו עומדים לנסח משפט, אנחנו צריכים להחליט לפי איזו נוסחה מנסחים את המשפט. אמרנו שזו ההגדרה הרשמית, ולכן כל המשפט הזה דן בפולינום האופייני, הוא דן בחלק מהסעיפים במקדמים שלו, ותמיד לפי החשבון הזה, למדאי מינוס איי. כמו שאמרנו, בתיאוריה מתייחסים אך ורק להגדרה הרשמית. דטרמיננט של למדא i מינוס a, זכרו זאת. אם כך, אנחנו יודעים ש-f למדא, שזה הדטרמיננט של למדא i מינוס a, הוא פולינום. אנחנו לא יודעים מה הוא, ולכן נסמן f למדא להיות, שוב, דטרמיננט של למדא i מינוס a, אני אזכיר את זה כמה פעמים, איזשהו פולינום כללי. aK למדה בחזקת k ועוד aK מינוס 1, למדה k מינוס 1 ועוד a1 למדה ועוד a0. אז זאת, הנה מה אנחנו רוצים ללמוד על הפולינום האופייני. אחד, f למדה שייך ל-fn למדה וכן k שווה n. כלומר, מה כתוב כאן? כתוב כאן שהפולינום האופייני הוא פולינום ממעלה n, k שווה ל-n, והמקדמים שלו, של הפולינום, a k, a k מינוס 1 וכן הלאה, נמצאים בשדה f. הפולינום הוא ב-f n למדא. f זה השדה שבו נמצאים המקדמים. אצלנו f ו-f אותו f, כלומר השדה שמעליו מסתכלים על a. n ה-N שכתוב פה זה ה-N שכתוב פה, כלומר מעלת הפולינום היא N פירושו לכל היותר N, אבל שימו לב שכתוב לנו פה שהפולינום הוא ממעלה N, כלומר תמיד הפולינום יוצא מהמעלה של סדר המטריצה. והמקדמים כאמור בשדה F. אם כך, הפולינום הזה עכשיו מבחינתנו נראה טיפה אחרת. Aha. כתוב a n λ-n ועוד a n מינוס 1, λ-n מינוס 1 וכן הלאה. עכשיו אנחנו יודעים בדיוק שהמעלה היא סדר המטריצה. ראינו את זה בדוגמאות? עכשיו אנחנו כותבים פה שזה לא היה במקרה. הלאה, הנה הסעיף הבא. a n שווה ל-1. במילים אחרות כתוב כאן שהפולינום האופייני של a הוא פולינום מתוקן. תמיד יוצא כאן 1. לא צריך לכתוב a הלאה, מה אומר הסעיף הבא? שלוש אומר כך: לפני שנגיע לשלוש, אנחנו רוצים ערכים עצמיים, הם שורשים של פולינום שנמצאים ב-f. לכן, נניח שכל שורשי הפולינום f, למדה שייכים ל-f. כלומר, למדה 1 למדה 2 עד למדה ln שייכים ל-f, ושימו לב, זוכרים את המשפט היסודי של האלגברה? כן, זה היה ממש בהתחלה כשלמדנו פולינומים. המשפט היסודי של האלגברה אמר שאם הפולינום שלנו ממעלה n, ולפי סעיף 1 אנחנו יודעים שהמעלה היא n, אז לפולינום יש n שורשים, לאו דווקא שונים. במקרה שלנו אנחנו מניחים שהשורשים אכן נמצאים בשדה F. למה? כי ערך עצמי מניחים שהוא נמצא בשדה F. הערך העצמי הוא שורש של הפולינום, אז הוא צריך להימצא בשדה F. אזי, שימו לב, למדא 1 ועוד למדא 2 ועוד למדא n, כלומר, סכום הערכים העצמיים, הוא השורשים של הפולינום האופייני, שווה לטרייס A, לעקבה של המטריצה. וגם, אנחנו יודעים את נוסחאות וייתא. מה יגידו לנו נוסחאות וייתא על סכום שורשים של פולינום? שזה שווה למינוס a n מינוס 1. נכון, חלקי a n, אבל a n אצלנו 1, אז לא כתבנו. שימו לב, סכום הערכים העצמיים שווה ליקבע. סכום השורשים של הפולינום, שזה אותו דבר, שווה למינוס a n מינוס 1. אני מניחה שאתם יודעים במה דן סעיף 4, נכון, במכפלה. למדא 1 כפול למדא 2 כפול למדא n, כלומר מכפלת הערכים העצמיים, יהיה שווה ל... דטרמיננט של a. רגע, ומה וייטה אמרו לנו? אה, לפי וייטה, זה שווה למינוס 1 בחזקת n, מעלת הפולינום, כפול a 0. A0, האיבר החופשי. נכון, חלקי AN, אבל אצלנו AN שווה ל-1. זהו, אלו התכונות שאנחנו נלמד על הפולינום האופייני. יש לנו פה ארבעה סעיפים. בואו נראה מה כתוב כאן. סעיפים 3 ו-4, למעשה, מקשרים בין הערכים העצמיים, הנה, אברי המטריצה, הנה, טרייס A, 1-1 ועוד A2-2 וכן הלאה, דטרמיננט של A, סכום ומכפלה של אברי מטריצה, לבין מקדמי הפולינום האופייני, המקדם של למדא בגובה N-1 והמקדם החופשי. נכון, נוסחאות וייטה קיימות גם עבור מקדמים אחרים, ולכן אפשר לדבר על עוד קשרים בין הערכים העצמיים לבין... מקדמי הפולינום לבין אברי המטריצה, אבל אנחנו נתרכז רק בארבעת הסעיפים שרשומים פה. בשיעור הזה אנחנו לא נוכיח. ההוכחות קצת ארוכות, לא לגמרי פשוטות, ואנחנו נעשה אותן בסרטונים הבאים. לא תמיד כולם חייבים להתעמק בהוכחות, ולכן כרגע נוותר על ההוכחות בשיעור הזה, ונראה אותן בהמשך באופן נפרד. מה נעשה בשיעור הזה? בשיעור הזה נביא רק כמה דוגמאות כדי להראות את מה שכתוב כאן. אז בואו נתחיל בדוגמה הראשונה. הייתה לנו המטריצה הזו, A, מצאנו את הפולינום האופייני, עכשיו בואו נראה את קיום המשפט בפולינום שלנו. אז אפשר לראות שמעלת הפולינום K באמת שווה לסדר המטריצה N, 3. יש לי פה למדא בריבוע, יש לי פה למדא. כופלים למדא בריבוע עם למדא, מקבלים פולינום ממעלה שלוש. אכן, המעלה של הפולינום האופייני כסדר המטריצה. הערכים העצמיים הם שורשי הפולינום, כלומר, למדא 1 שווה למינוס 2 מריבוי אלגברי 2, הוא מופיע פעמיים, ולמדא 2 שווה ל-4 מריבוי אלגברי אחד. בואו נמצא את מקדמי הפולינום האופייני על ידי פתיחת סוגריים. כשחישבנו את הדטרמיננטה, קיבלנו את הפולינום הזה, שהוא היה לנו נוח בשביל למצוא את השורשים שהם מערכים מעצמיים. אבל עכשיו אנחנו רוצים לראות את הקשר למקדמי הפולינום. אז בואו נפתח סוגריים, שנראה את מקדמי הפולינום. אז כופלים הכל, פותחים סוגריים, מקנסים איברים ומקבלים שהפולינום האופייני הוא למדא בשלישית, מינוס 12 למדא, מינוס 16. עכשיו שימו לב לסעיפים הנוספים שראינו. המקדם המוביל, A3, כי המעלה היא 3, A3 הוא באמת 1. 1 למדה בשלישית. בואו נראה את סעיף 3. נחבר את הערכים העצמיים, מינוס 2, מינוס 2 ועוד 4 שווה ל-0, ועכשיו בואו נבדוק את העקבה של המטריצה. אהה, שימו לב, 1 ועוד מינוס 5 ועוד 4, למה זה שווה? נכון, גם זה שווה ל-0, וזה גם שווה למינוס ה2, כי שימו לב לפולינום שלנו. x בריבוע, למדה בריבוע איננו. אם למדה בריבוע איננו, פירושו ש-a2 שווה ל-0. טוב, 0 או מינוס 0 זה אותו דבר. אז קיבלנו שמינוס a2 באמת שווה ל-0. הלאה, בואו נראה את סעיף 4. מכפלת הערכים העצמיים, בואו נכפול, מינוס 2 כפול מינוס 2 כפול 4, מקבלים 16. מאוד קל לראות ש-16 זה באמת מינוס 1 בשלישית כפול A0. מינוס 1 בשלישית זה מינוס 1, A0 זה מינוס 16, מינוס מינוס 16 זה 16. מכפלת הערכים העצמיים זה 16. רגע, סעיף 4 אמר שזה שווה לדטרמיננטה של A. בואו נבדוק, פשוט נחשב את הדטרמיננטה. אז הנה המטריצה A שלנו, ובואו נחשב את הדטרמיננטה של A ונראה אם יוצא 16. אז אנחנו רוצים לחשב דטרמיננטה, נעשה פעולות אלמנטריות, R2-3R1, R3-6R1, נכון, הפעולות האלה לא משפיעות על הדטרמיננטה, לכן לא צריך לתקן שום דבר. מבצעים את הפעולות, מקבלים את העמודה שאנחנו מאוד אוהבים, מחשבים לפי עמודה ראשונה, ומקבלים 1 כפול, 4 כפול מינוס 14, שזה מינוס 56, מינוס מינוס 6 כפול 12, שזה פלוס 72, ואכן קיבלנו 16. מכפלת הערכים העצמיים, מינוס 2 כפול מינוס 2 כפול 4, יצא הדטרמיננט של A. וגם יצא מינוס 1 בשלישית, כפול האיבר החופשי. הנה עוד דוגמה. זוכרים את המטריצה שלנו? המשולשת עליונה. אנחנו יודעים שבמשולשת עליונה הערכים העצמיים הם איברי האלכסון. חמש, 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 שבע. טוב, למדא אחד שווה חמש מריבוי שלוש אלגברי, ולמדא שתיים שווה שבע מריבוי אלגברי אחד. הפעם ממש לא קשה להשתכנע שסכום הערכים העצמיים, שזה איברי אלכסון, שווה ליגבה, שזה גם סכום איברי אלכסון. גם לא קשה להשתכנע שהדטרמיננטה היא באמת מכפלת אברי אלכסון, כי אברי אלכסון הם הערכים העצמיים. מכפלת הערכים העצמיים, מכפלת אברי אלכסון, יוצא הדטרמיננטה, שוב, כי היא משולשת עליונה. אז הפעם זה יוצא אחד לאחד. כופלים, מקבלים, חמש כפול חמש כפול חמש כפול שבע, שמונה מאות שבעים וחמש, וזו גם הדטרמיננטה. עכשיו, שימו לב, מהי הפולינום האופייני אם כך? אנחנו יודעים את השורשים, אנחנו יודעים את הריבועים, ואנחנו יודעים שהמקדם המוביל הוא אחד. לכן, אלמלא היינו מחשבים דטרמיננטה, איך היה נראה הפולינום האופייני? מאוד פשוט. f למדה שווה? למדה פחות שורש, כלומר למדה פחות 5, לפי מספר המופעים שלו זה בחזקת 3, כפול למדה פחות השורש הבא, למדה פחות 7. וכאן, המקדם הוא אחד, כי אנחנו יודעים שהמקדם המוביל הוא אחד. עכשיו, שימו לב, מה היה קורה אם היינו רוצים לפתוח סוגריים פה? אהה, אם אנחנו פותחים סוגריים, בהכרח לפי המשפט, אנחנו מקבלים. המעלה היא 4, המקדם המוביל הוא 1. הלאה, הבא בתור, A3 שווה למינוס היקבע. היקבע יצא לנו 22, ולכן המקדם הבא הוא מינוס 22. מינוס 22 למדה בשלישית. עכשיו, באים שני מקדמים שלא למדנו על הקשר בינם לבין אברי המטריצה. כן, אנחנו יודעים את הקשר בינם לבין שורשי הפולינום, שזה הערכים העצמיים. את זה למדנו בזמנו בנוסחות וייטא הכלליות. כאן לא נתעמק בזה, אבל מי שרוצה, יחזור לבדוק מהן הנוסחות וייטא הכלליות, ויוכל לקשר גם למקדם של... למדה בריבוע ולמקדם של למדה בחזקת 1. אנחנו נעבור ישירות למה שלמדנו בסעיף 4, שזה המקדם החופשי. לכן המקדם החופשי צריך להיות מינוס 1 בחזקת 4 כפול הדטרמיננטה. מינוס 1 בחזקת 4 כפול 875 זה פלוס 875, ולכן זה האיבר החופשי שיהיה כתוב כשנפתח סוגריים בפולינום האופייני. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעורים הבאים נוכיח את המשפט. ואני כבר אומרת לכם, ההוכחות קצת ארוכות, לא תמיד צריך אותן, בשביל מי שצריך אנחנו נביא אותן בשיעורים הבאים. תודה רבה.